ברדוגו, בוקר טוב. בוקר טוב, טל. טוב, אז שמענו אתמול את ההצהרה של בלינקן, שמצד אחד קשוב לישראל, שאומרת לא מוחלט לחמאס, ומצד שני אומר שכן, צריך עדיין לבוא לקראת תושבי עזה וגם חמאס. אמירות, אתה יודע, שמעתי את זה, כמעט נשרפו לי האוזניים. בסדר, בלינקן כמו בלינקן חי בדיסוננס מאוד גדול בין מה שקורה בחברה הישראלית לבין העולמות של מערכת הבחירות האמריקאית והרצונות של האמריקאים. הביקור שלו אתמול היה ביקור בסדר, השיחה עם ראש הממשלה הייתה טובה כי הוא לא הצליח לשים ברקס למהלכי המלחמה, שזה בעצם מי שהבין, זו בעצם הייתה חלק ממטרת ביקורו, לנסות ולעצור את המלחמה מהרבה מאוד סיבות, חלקם אפילו טובות. קידום הנורמליזציה עם סעודיה היא איזשהו ערך שצריך להתייחס אליו, אבל לא אל מול ערך הקיום של מדינת ישראל. אני חושב שתשובת חמאס די קשורה במחשבה שלהם שפעם אחר פעם נופלת אל מול העצירה המוחלטת של ראש הממשלה נתניהו בצורה הכי ברורה, לא נעצור את המלחמה. חמאס הניח שהסעודים, הקטרים, המצרים והאמריקאים יצליחו להביא עסקה שתעצור את המלחמה. אני לא קורא שום דבר אחר חוץ מאשר את היכולת שלו לא לקרוא את המפה הישראלית. הוא בעצם חשב שהחברה הישראלית, כפי שמשתקפת באולפנים אחרים, שעד עכשיו לא מבינה איך, למה לא, ולמה לא משווקים לה את תוצאות המלחמה, יחד עם המתווכים, יעצרו את המלחמה. נתניהו מסביר בצורה מאוד ברורה, חדה, חד משמעית, גם לחבריו לקבינט המלחמה, שחושבים אחרת, שהוא מדבר ישראלית, הוא מדבר יהודית, פחות מצרית, פחות אמריקאית, ובעיקר לא קטרית, שהוא מדבר על כך שהמלחמה תימשך, והמשפט שלו אתמול הנחנו, קרי הקבינט, הוא מנחה את צהל לכבוש את רפיח, למוטט את ארבעת הגדודים האחרונים ששם, היא סוג של אמירה מאוד מוחלטת לתקוות שווא שמישהו ניסה להתלות בפריז על כך שנעצור את המלחמה. יש רצון עצום בישראל, אני אומר את זה בצורה ברורה, לנסות ולהשיב את החטופים גם בגדר של מחירים לא פשוטים, מחירים של הפוגה כזו או אחרת בימי לחימה, אבל אין שום כוונה בישראל להפסיד את המלחמה למען אינטרסים זרים. כן. יש כוונה להביא את החטופים כשהחרב על ראשו של סנואר, ולא שום דבר אחר, אלא אם כן עסקה תבוא בצורה, מה שנקרא, שתאשר לישראל את היכולת להמשיך להתקיים כאן באזור הזה, וזה רק עם ניצחון על חמאס. כן, ואנחנו רואים עכשיו חזית אחידה של קבינט המלחמה בהקשר הזה, וגם הרמטכ"ל לראשונה אומר ששחרור החטופים יתרחש רק אם יהיה לחץ צבאי. מה לדעתך גרם לשינוי הזה, תשובת חמאס המופרכת ששמענו אתמול? לא יודע, אני לא רוצה להיות משמיץ שמחות. אוקיי. הרמטכ"ל אכן התיישר אחרי הרבה זמן עם עמדת ראש הממשלה, ושמענו מפיו אתמול אמירות ברורות על כך שרק מבצע צבאי, וזה דרך אגב מאוד מוזר מדוע זה הגיע אחרי כל כך הרבה זמן, אבל טוב מאוחר מאשר בכלל לא. את השר גלנט אנחנו יודעים, הסכין בין השיניים, דיבר יומיים קודם. אני לא שמעתי את זה לצערי מבני גנץ במסיבת העיתונאים התמוהה, מסיבת העיתונאים הפוליטית שלו שלשום. לכן אני לא כל כך קונה את מה שאמרת, חזית אחידה בקבינט, וגם לא שמעתי את גדי אייזנקוט מדבר כך. נהפוך הוא, אני עדיין חושב שגדי אייזנקוט פועל בדרכים. אם יש תקווה שבלינקן אומר שצריך לדבר על כך, אז אני חושב שהוא מסתמך על המחנה הממלכתי שמדבר ולא על אחרים. תגיד, התקווה תגיד, היא אגב, שבעצם צהל ייכנס. אגב, ברדוגו, זה קשור אולי לדרישה של בלינקן להיפגש בארבע עיניים עם הרמטכ"ל, דרישה שנדחתה כמובן? תראי, הדרישה מאוד
בעיניי מטורפת, בבלתי, סליחה, מה, עם כל הכבוד אליך, בלינקן, הרמטכ"ל הוא לא חייל שלך. לא מבין, פקודת הצבא קובעת שהרמטכ"ל כפוף לממשלת ישראל. לא שמעתי שהרמטכ"ל כפוף לארצות הברית, בוודאי לא למזכיר המדינה האמריקאי. היכולת הזו לנסות לבוא לבייש, זה בעיניי לא מהלך רגיל מה שעשה בלינקן. אני חושב שהם באו בטקטיקה של לבייש את ראש הממשלה נתניהו, לקרוא תיגר על יכולתו המנהיגותית. אני חושב שהתשובה ניתנה בשתי רמות, בשלוש רמות. אחת, בדחייה הטוטלית של נתניהו את הבקשה, שתיים, בהצהרה שלו אתמול, ושלוש, באמירה של הרמטכ"ל שבאה לאחר מכן. תראי, נתניהו אתמול מסביר שהכל יקרה, הוא מסביר את זה גם לבני גנץ, הכל יקרה בעזה לאחר החמאס. היום שאחרי יתחיל לאחר החמאס, בניגוד למה שנאמר בתקופה האחרונה, לאחר שלטונו של נתניהו. ואנחנו מבינים, מי שרוצה לקרוא את הדיוקים, אז קולט את זה. היום שאחרי יהיה יום אחרי חמאס, לא יום אחרי נתניהו, ונתניהו מסביר את זה בעיקר לבני גנץ, שפועל בפעילות ממש פוליטית קטנה. הבעיות עם הסיפור הזה הן אפילו יותר גדולות. יש פה מעורבות של מדינות ערביות בתוך השיחות עם חברים בקבינט המלחמה. כן? אני מקווה מאוד שבני... אתה אומר פה דברים מאוד מאוד חריפים. אתה יכול לנסות קצת להסביר? כן, אנחנו עוד... מדינות ערביות שהן בקשר עם חברי הקבינט? לא, אבל סליחה. אמר את זה רועי קייס, נתן ידיעה, אנחנו רק בודקים מי המדינות ומי הגורמים הערביים שדיברו עם בני גנץ. הרי רועי קייס מהתאגיד פרסם שגורמים ערביים, דיפלומטים ערביים, מייצרים קשר עם בני גנץ כי הוא נתפס ביניהם הרבה יותר נוח. זאת אומרת, מה שטוב לערבים לא טוב ליהודים. אנחנו מנסים להגיע ולהבין האם בני גנץ נפגש עם גורמים מהערביים שהביאו את העמדה הזו, או לכל או אם לא נפגש איתם, אז דיבר איתם בטלפון. בעיניי זה דבר מאוד חמור שזה נעשה במלחמה. שוב פעם, לא בפעם הראשונה שזה נעשה. אמנם בפעם הקודמת זה היה על פי הספר של ביידן, שנכתב על ביידן, נעשה עם גורמי ממשל אמריקאים. וכן, הדרישה הזו של בלינקן, אני רוצה לסגור את המעגל, הייתה כמעט מוטרפת. מה הוא רצה? את תוכניות המלחמה לכיבוש רפיח? מה הוא רצה לשוחח עם הרמטכ"ל בארבע עיניים, שהוא לא יכול לשוחח כשראש הממשלה נמצא בחדר? כן. או כשהוא זמן לקבינט המלחמה? איזו שאלה יכל לשאול אותו בארבע עיניים? לצערי, גם הרמטכ"ל אמור לתת בעיניי הסברים לבקשה הזו. לא, אני יודע מי זה הרצי. גם הוא צריך לתת הסברים לבקשה התמוהה הזו של בלינקן. אני מאוד מאוד מוטרד מהאירוע הזה, ואני מקווה גם, דרך אגב, אנחנו באיחור גדול בפעולה ברפיח. אז אתה מזכיר את הפעולה ברפיח, ויש כאן גם כמובן הקשרים מדיניים מאוד מאוד משמעותיים, הלחצים של הסיסי, הלחצים של ארצות הברית, גם קטר שמעורבת בסיפור הזה. נתניהו אומר באופן מוחלט שתהיה לחימה עצימה ברפיח, והשאלה איך מצליחים לתמרן שם כשיש מיליון עזתים שנמצאים במקום, כשצהל אמור לפעול ביתר שאת דווקא שם, כשיש את כל הלחצים הבינלאומיים. מה אנחנו צפויים לעשות שם בזירה הזאת? קטר בעיניי היא מדינה לא ידידותית, בלשון המעטה, קרובה יותר למדינת אויב, היא מדינת אויב, ולכן אני שם אותה בצד. שיקוליה לא רק שאינם מעניינים אותי, הם אפילו מעלים תמיהה מאוד גדולה. בכלל, המעורבות שלה היא אך ורק מעורבות עם השטן,
כדי להשיב את ילדינו, אנשינו מהשבי, זה הדבר היחיד שעוד איכשהו נותן לו צידוק. באשר למצרים, מצרים צריכה להבין באופן מאוד ברור, דרך אגב גם לשיטתה, שחמאס הוא סכנה לאזור וגם לה, ולכן אנחנו נשמיד אותם. צריכה להיות פעולה שהם יעמדו בצד שלהם, ושמערכת הביטחון שכבר קיבלה את ההנחיה הזו לפני הרבה זמן, תמצא את הפתרונות. אני לא יותר אותם, בטח לא טקטי ולא אסטרטגי, וגם אני לא יודע אותם. אני מניח הרבה דברים כמו הרבה הנחות אחרות. הם ייתנו את הפתרונות הנדרשים לאיך מחסלים את ארבעת גדודי החמאס ברפיח. זה לאו דווקא חייב להיות באופן שזה נעשה בח'אן יונס. זה בטח בח'אן יונס לא נעשה כמו בצפון הרצועה. כל אירוע זה אירוע אחר. השמדת החמאס זה הדבר המרכזי. גם בלהשיב את חטופינו הביתה, אני חושב שככל שהסכין תהיה על צווארו, ככה זה יהיה. והמצרים צריכים להבין שזו משימת העל, ועם כל הכבוד למערכות של כן תהיה הגירה למצרים, לא תהיה הגירה למצרים, יש לכך פתרונות, שני הצדדים צריכים לעשות את זה, ואם זה יקרה, אז זה יקרה, ויצטרכו להחזיר אותם חזרה. אנחנו מבינים טוב מאוד שזה מצב מלחמה. במלחמות קוראים דברים כאלה לאו דווקא פה, רק שזה ישראל, אז פתאום שותקים. 5 מיליון נדמה לי סורים עזבו את סוריה בימי המלחמה, כמיליון וחצי נדמה לי נמצאים בירדן. יש אירועים שקורים וצריך להתייחס אליהם. המטרה שלנו היא לנצח כדי שתהיה לנו זכות קיום באזור. לא ננצח, לא תהיה נורמליזציה, לא יהיה סיכוי להסדר עם חיזבאללה או אפילו ניצחון על חיזבאללה. לא ננצח את החמאס, יהיה לנו אירוע אחר, ואנחנו קרובים. 4 גדודים נשארו מתוך ה-24 בח'אן יונס, עוד אחד ברפיח, עוד 1.5 בח'אן יונס. אנחנו, איך אומרים, עם המאכלת על צווארו של סנואר ועל צווארו של החמאס. כן, ואני מקווה שזה יקרה כמה שיותר מהר. ברדוגו, מה צפוי לך היום בערב באולפן, באולפן חמישי? האמת שאנחנו עובדים על זה, אנחנו מנסים להביא את שר האוצר סמוטריץ' בשבוע מאוד מאוד חזק. מה, הוא עושה לכם שרירים? עקרונית. הוא עושה שרירים? הוא לא מגיע בינתיים? הוא לא נתן לא, תשובה לא, סופרים? לא, יש, לא, לא, סוגיות. סוגיות לוז, עבודה קשה, העברת תקציב, אנחנו מקווים שהוא יגיע. יש הרבה דברים מצו 9 ועבור בעסקה ועבור בלחימה, וכמובן קלה בתקציב המדינה. כמובן הצוות שלנו, פרופסור סיבוני, פרופסור סממיין שתהיה היום, ודוקטור ופרופסור זליחה, הצוות הרגיל שלנו, מושי קוברסקי, יגיעו היום לאולפן וניתן תיאור מוחלט של השבוע הזה. איך אומרים? בשפה אחרת, ברמה אחרת, כמו ש-14 יודע לתת באולפן חמישי. יפה, אז אנחנו נצפה. יעקב ברדוגו, תודה רבה לך על הדברים האלה והמשך יום טוב. תודה רבה, יום טוב.